סובלים מקשיי קשב וריכוז? רצינו לספר לכם על הפתרון המיוחד שלנו. פתרון שיכול לשנות לכם את החיים, בלי תרופות וללא כל התערבות רפואית. למעשה, הכל מתחיל במוח. זה המוח שלנו, נעים להכיר. המוח הוא קופסה סגורה שיושבת בתוך הראש שלנו. הוא יכול לדעת מה קורה סביבו רק בזכות החושים שלנו. האף מריח, האוזניים שומעות, והעיניים רואות. הראייה שלנו כוללת ראייה מרכזית, שמבחינה בדיוק רב בפרטים, וראייה היקפית ששמה לב לכל מה שמסביבנו. הראייה ההיקפית אינה חדה, אך יש לה חשיבות מכרעת בהתמצאות שלנו במרחב, ובתגובות המיידיות שלנו להתמודדות עם סכנות ומכשולים. אז אמרנו שהעיניים שלנו משדרות למוח כל מה שהן רואות. אם אנחנו הולכים והן רואות שאנחנו מתקרבים למדרגה, הן יעבירו למוח את המידע. הוא יסיק מה גודל המדרגה וכמה נצטרך להרים את הרגל כדי לטפס אליה. אם משהו יעוף לעברנו במהירות, העיניים יקלטו והמוח ידאג שהגוף יזוז בזריזות כדי לא להיפגע. הראייה שלנו היא חלק משמעותי ובלתי נפרד מכל הפעולות היומיומיות שלנו. הליכה, קריאה, גלישה באינטרנט, מפגש עם אנשים, נהיגה ועוד ועוד. אם הראייה כל כך חשובה ומשפיעה, האם אפשר להיעזר בה כשיש לנו בעיה? עם השאלה הזאת התמודד רענן רוט. תכירו, זה רענן. בשנות ה-90 הוא עבד כמטפל בבעיות שיווי משקל. יום אחד הוא ניסה לעזור למטופל שחווה שבץ מוחי. המטופל לא הצליח לקום מהמיטה, נפל כל הזמן, אפילו כשישב על כיסא. רענן החליט לעשות בדיקה קטנה. הוא הדביק לו חתיכת פלסטר על המשקפיים, במטרה להשפיע על הראייה ההיקפית שלו. התוצאה הייתה מפתיעה ומסקרנת. לפתע המטופל הצליח ללכת בלי ליפול. רענן הבין שעלה פה על משהו. ב10 השנים הבאות רענן פיתח ושכלל את השיטה, ובזכות כך עזר למאות מטופלים. בשנת 2009 הצטרפה רונית, אשתו של רענן, למיזם, והחלה לעבוד על תיקוף אמפירי לשיטה. ב-2012 השיטה קיבלה את אישור ועדת הלסינקי, ונעשה מחקר בנושא בטיחות ויעילות עם תוצאות מרשימות במסגרת המחלקה הנוירולוגית בבית חולים מאיר, תחת פרופסור קרלוס גורדון. התהליך מתחיל מאפיון קשיי הקשב והריכוז. המטופלים יושבים מול מכונת קשב וריכוז שבודקת את מסלול ומהירות תגובת האישונים האוטומטית שלהם. תראו, ציפור, ובאיזה קלות אפשר להסיח את דעתם. כל השחה לוקחת אחוזים מהיכולת שלנו להתרכז ולהגיע לתוצאות טובות. אחר כך רענן לוקח את המשקפיים שלכם. אם אין לכם משקפיים, אתם יכולים לקבל או להביא משקפיים בלי מספר. הוא ממקם על העדשות את המרקרים באזורים ייעודיים לקושי, בדיוק של עשיריות המילימטר. מיקום הנקודה הוא פרי המחקר והניסיון של רענן. המרקרים יעזרו לעין להעביר את המידע הנכון, והמוח יפעל בהתאם. כל זה כבר עושה שינוי של ממש, בלי להפריע לראייה, בהליך פשוט ונעים, ללא תרופות. רק אתם ומשקפי הקשב שלכם. השיטה הפורצת דרך של קליניקת רוט כבר מסייעת למאות אנשים ברחבי הארץ, לסובלים מקשיי קשב וריכוז, לסטודנטים, לאנשי עסקים הזקוקים לקשב רב בלימודים ובעבודה, ולכל מי שזקוק למיקוד הקשב שלו. צרו איתנו קשר ונעזור גם לכם.